שלום, כאן אופיר מטרנדקאר. אנחנו בדיל השבועי שלנו, כמו שהבטחתי, דילים הכי חמים שלנו, אנחנו נעלה אותם לדף. אז הדיל הפעם זה רכב סקודה הזה ספרב, דגם אלגנס, רכב מנהלים, קטגוריה של מנהלים, מאוד מפואר, מאוד מפנק, רכב מאוד שמור. רכב הזה יש לו מושבי אור, הוא מאוד מאוד מרווח, מערכת שמע כמובן, יש לו מערכת של חנייה בכוחות עצמו, זה מאוד מאוד מיוחד למי שמתקשה לחנות. רכב מאוד מאוד מפנק. בקיצור, אנחנו נלך נסתכל עליו, שווה בדיקה. אז ככה אנחנו בתוך הרכב הזה מאוד שמור מבפנים, מושבי אור, מושבים חשמליים, גם כן זזים חשמלית. כמו שאמרתי, יש לו מערכת של חנייה עצמית, שווה, תכף אנחנו נלך אחורה, תראו כמה שהוא מרווח הרכב. אנחנו פה יושבים אחורה, כמו שאתם רואים, הרכב הזה הוא מאוד מאוד מרווח, הוא בקטגוריה של המנהלים הכי מרווח שיכול להיות, לכן הוא רכב מאוד מאוד מפנק. כמו שאתם רואים, הרגליים שלי פשוט, יש להם הרבה מקום. עוד יתרון של הרכב הזה, שהספייס שלו פה יש לו המון מקום בתא מטען, זה גם כן יתרון מאוד מאוד גדול שיש לנו משפחה. כמו שאתם רואים, הרבה מקום. אז ככה, אם נסכם, הרכב הזה הוא מאוד מאוד כדאי, ולמה? א', הוא מאוד שמור, כל הטיפולים נעשו בחברה, נקנה גם מגורם פרטי. ב', הרכב הזה עם כל התוספות הוא רכב מאוד מפנק ומאוד מרווח, הוא היום הכי מרווח מהגרסה של המנהלים, הקטגוריה הזאת הכי מרווח בשוק. הוא גם יהיה לכם מאוד חסכוני, יש לו מנוע TSI שאנחנו מאוד ממליצים על המנועים האלה, והמחיר שלו הוא מחיר מעולה. במקום 134, 115, גם השוק שלו שוק טוב מאוד, רכב מבוקש. בקיצור, תהיו איתנו בקשר, באמת דיל טוב, תעקבו אחרינו, אחרי הדילים הבאים. תודה לכם, כאן אופיר מטרנדקאר, שיהיה לכם יום נהדר, נשתמע.